שמי שמתפלל מנחה צריך לדעת שתפילת מנחה יש לה מעלה גדולה ועצומה. לאליהו לא נענה בתפילת המנחה. אמרנו שבתפילת מנחה אנחנו מתפללים, אומרים תיקון תפילתי כתורת לפניך, מסעת כפי מנחת הערב, הקשיב על כל שבעים, מקיב אלוהי, כן אחד התפלל. תפילת מנחה, המעלה שלה היא, יש לנו שתי זמנים להתפלל מנחה. יש מה שנקרא תפילת מנחה קטנה, ויש מנחה גדולה. מה זה מנחה קטנה, מנחה גדולה? מנחה קטנה פירושו של דבר שנשאר יום קטן, עוד קצת לילה. מנחה גדולה זה יום גדול. זה מתפילת מנחה, הרי כגמרא אומרת מסכת ברכות. תפילת שחרית נתקנה כנגד תמיד של שחר. תפילת מנחה כנגד תמיד שבין הארבעים. ותפילת ערבית כנגד הקטר חלבים ואיברים שזמנו כל הלילה. אז תפילת מנחה היא כנגד תמיד שבין הארבעים, שזה אומר זמן התמיד מתחיל בשש שעות ומחצה מהיום. דהיינו, חצות ועוד חצי שעה. זמן תמיד של בין הארבעים, הזמן השני שלו זה 9.5 שעות מהיום. באמת כל השנה מקריבים תמיד ב9.5 שעות מהיום, לא ב6.5. היום כולו הוא 12 שעות. 12 שעות יום, 12 שעות לילה. אז 12 שעות ביום, 9.5 שעות, זאת אומרת שעתיים וחצי. משעתיים וחצי קודם הלילה, מתחיל זמן תפילת מנחה קטנה. ומנחה גדולה זה אלה שמתפעלים בצהריים, שעה היום, בשעה 12 ורבע. חצי שעה אחרי חצות יום זה הזמן של תפילת מנחה. משמיש מחצות, חצי שעה קדימה זה לא תפילת, לא זמן של שחרית, זה זמן של מנחה. זה זמן פרוז, ביניים, אין בו כלום. עוד כיסא אחד אחורה צדיק, יהיה מצוין, שר כוח. אז ככה, באמת זה מעולה. אז מה יותר טוב? התפילת מנחה המשובחת זה תפילת מנחה קטנה, דיינו שישמע זמן קצן. למה? אבל אומר כתוב הפסוק, תיקון תפילתי כתוב לפניך, מסעת כפי מנחת, ערב! ערב, זה לפני סמוך לערב. אחרי נשמע עליו, וגם קורבן תמיד של בין הארבעים, אתם מקריבים אותו תמיד, ב9.5 שעות. רק פעם בשנה מקרבים אותו ב6.5, זה בערב פסח. אבל ככה, 9.5 שעות. לכן הזמן המשובח והמהולל להתפלל תפילת מנחה קטנה, זה הזמן הטוב. אבל אם בן אדם קשה לו, והוא רוצה עכשיו בעבודה ואין לו זמן אחר, אם הוא חכה עד מנחה קטנה הוא יפסיד, מותר לו, בלי שום בעיה. יכול להתפלל מנחה גדולה, דיינו בצהריים, כל בסדר.